בשבוע, בימי שני ובימי שישי, קצת פחות משנה. אנחנו קבוצה מאוד חמה, מאוד מחבקת. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו, אתכם, אתכם, יש גם גברים בריקוד, מסתבר. ואני מזמינה אתכם להצטרף אלינו ולבנות המקסימות האלה. זו חוויה מעשירה שפותחת את הגוף ופותחת את הנפש ואת כל הדברים האחרים. אז תודה רבה לכם, אני מקווה לראות אתכם גם בחוגים שלי של ריקודי בטן. תהנו בהמשך ערב יפה ומקסים לכם.